אתם מתבוננים בעצמכם מבחוץ. מתחילים לפסוע על האדמה החמה, פנימה, אל תוככם. אל תוך ההוויה שלכם, אל תוך מה שאתם באמת. כל צעד שאתם עושים לקראת עצמכם, אתם חשים את חום האדמה. כל צעד אתם משילים מעליכם עוד בגד, עוד מסכה. אתם יוצאים למסע כה מופלא, מוקפים בפרחים, בצבעים מרהיבים, פרפרים, קסומים, מרחפים, קולות ציפורים, יערות של ירוק, של אהבה ירוקה וברודה. כתום פרדסים, כדורים של שמחה, של עסיס החיים. ובתוך תוככם אתם מגלים אוצר של שמחה אמיתית, יהלום של אור ותקווה שנוצץ בים של צבעים, בים של שמחה, אהבה אמיתית כזאת, עוצמה. תקווה, שמחה, אהבה.